Denia Square. אני נמצא במסילה, בקו ישר, לא ימינה, לא שמאלה, הולך וחוזר ומסיע אנשים, ואני ממש בקצה השביל, והם ממש עוברים מולי, כסרט. שרת מן המסרט מאש. סעקנה פל קוץ בית צפופה. اسمي נרדין אבו דרו. أحسن صاحبة عندي هي اللي قاعدة جنبي اسمها رواندا لأنها أول شيء نلعب مع بعض ونحكي مع بعض ونكرر أن نروح المحلات مع بعض أنا وياها بنحب سبونج بوب وفي الآخر بحسها هي أزود يعني بتفهم باكيات تحمل بس في اختلاف بيني وبينها أني أنا بحب الفوتبول وهي ما بتحب الفوتبول بعد ما اروح بحب طبعا غير اني اروح اغير اصلي بعدين بغير بدرس يا اما بنزل تحت فوتبول اول شيء فريق الفوتبول تاعنا مكون من بنات انا تقريبا كل يوم بلعب فوتبول لعبه شكل مثلث او مربع عندنا لعبه فوتبول في امان كان في الباص تعرفنا على كثير بنات يهوديات كدنا يعني هنا أنا شعرت بالفرحة لأن فيش فرق بين يهوديات أو عرب بس كان واحدة جوز يعني زي كده مداش تكرب علينا إلا بس إحنا ما اهتمنا للموضوع أنا بحب ألعب فوتبول مش مهم إن إحنا نفوز في اللعبة بس نلعب كيريات موشي The Duke, Nikola, התפרץ, התפוצץ. המהפכה של ילדי הפרחים, ההיפיס. וזה תפס אותי כמו הוריקן. הרוח הזה תפס אותי, הרים אותי, לקח אותי כמו בקוסם מארץ עוץ. גדלתי את השערות עד הכתפיים ויותר, והייתי מגדל את הזקן כל פעם בצורה אחרת. היה לי משקפיים כמו ג'ון לנון. זקן עד כאן ושערות כאן ועם סרט מסביב הראש כמו אינדיאנים. אני עצמי נגנתי בוורם-אפ בנד של ג'אניס ג'אפלין. זה חוויית החיים. זה היה כוח הזה מחושמל. אתה מנגן לתוך חצוצרה ואתה שומע 100 מטוסים, אתה שומע 1,000 חצוצרות. זה עוצמה. לקחתי את החצוצרה וצרחתי. עד שהגיע הזמן כבר שעכשיו ג'אניס ג'אפלין זה כנס. ההתרגשות זה כבר, אתה מרגיש את זה במעיים המתח הזה. אבל כשזה קורה, זה קריאת ים.